שלום, תראו מה חזר שוב פעם לפסח. אז יש לנו כאן את הקליק נוגת שאני מאוד אוהבת, חטיף פריך ממולא נוגת מצופה שוקולד חלב, וחטיף פריך ממולא נוגת מצופה שוקולד לבן, וכל פסח אני מחכה שהוא יחזור. אז יש לנו כאן אותו קשר לפסח, מי שרוצה לקרוא פה. לדעתי צילמתי על זה כבר סרטון כמה פעמים, אבל זה כל כך טעים שאני חייבת לצלם על זה כל שנה, פשוט כדי להראות ולהזכיר לכם איזה טעים, באמת הכי טעים. בוא נפתח. בעיקרון זה השוקולד היחיד שאני אוכלת בפסח, חוץ ממצה עם שוקולד. זה החטיף היחיד שאני אוכלת, כל כך טעים. פשוט לא מרגישים את ההבדל לעומת הקליק האדום, שזה הקליק הרגיל, לעומת זה שהוא לפסח. אפילו הריח אותו דבר. טוב, אז בוא נטעם ונחליט. שכחתי לפתוח פה שתקראו, אז רציתי להגיד שזה מקמח מצה, אבל ממש לא מרגישים בהבדל, שזה מעניין. אז פה זה השוקולד לבן ופה זה שוקולד חלב. טוב, אז טעמתי, טעים מאוד. אז פה יש לנו את השוקולד חלב, מאוד מאוד טעים, עם החטיף פריך ממולא נוגת. אני ממש אוהבת את החטיף פריך הזה, הם פשוט צריכים להוציא את החטיף פריך הזה בלי כלום, רק חטיף פריך ובפנים הנוגת. אני פשוט ממש אוהבת את החטיף פריך והנוגת. שוקולד לבן ממש ממש טעים, ופה יש לנו את השוקולד חלב, גם מאוד מאוד טעים. לדעתי אני אוהבת את הלבן, שוקולד לבן יותר, ממש טעים, אבל שניהם טעימים, ובכלל לא מרגישים הבדל, שזה ממש וואו שהם הצליחו להגיע לאותה תוצאה מקמח מצה. אז זה הכל, הלוואי שזה יישאר גם לא לפסח. לכל מי שלא יכול לאכול גלוטן, לדעתי אפשר. זהו, זה הכל, מקווה שנהנתם, תירשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי, חג שמח וכשר לכולם.